שלום לכם. בפעם הקודמת דיברתי על פונקציות שהן חד-חד ערכיות ועל פונקציות שהן על. והיום אני רוצה לראות מה קורה כשמשלבים את שתי ההגדרות הללו. כמובן שכדאי לפתוח עם תזכורת, אז אני אעשה אפילו תזכורת כפולה. אני גם אזכיר לנו מה זו בעצם פונקציה, וגם אזכיר לנו מהן התכונות של חד-חד ערכיות ושל על. גם אם אתם מכירים טוב את ההגדרות הללו, אל תקפצו קדימה, כי יש פואנטה לחזרה על כולן ביחד. פונקציה f עם תחום a וטווח b היא יחס מ-a אל b שמקיים שתי תכונות שנקראות קיום ויחידות. תכונת הקיום אומרת שלכל a קטן ב-a קיים b קטן ב-b, כך שהזוג ab שייך ל-f. תכונת היחידות אומרת שאם הזוגות ab1 ו-ab2 שייכים שניהם ל-f, אז b1 שווה ל-b2. בואו נעבור עכשיו לחד-חד ערכיות ועל. נתחיל דווקא עם תכונת העל. הפונקציה f שלנו היא על, אם לכל b קטן ששייך ל-b קיים a קטן ששייך ל-a, כך ש-f של a שווה ל-b. אבל בואו נכתוב את זה טיפה שונה. במקום לכתוב ש-f של a שווה ל-b, פשוט נכתוב שהזוג ab שייך ל-f, כי זו הרי המשמעות של הסימון הזה. נעבור לתכונת החד-חד ערכיות. ניסחתי אותה כך שאם f של a1 שווה ל-f של a2, אז a1 שווה a2. לכתוב את זה בתור יחס מצריך אותי לתת שם מפורש לתוצאת ההפעלה של f על ה-a הללו. נקרא לתוצאה הזו b, ואז אפשר לכתוב שאם a1b ביחס f וגם a2b ביחס f, אז a1 שווה a2. סיימנו עם 4 התכונות שרציתי להציג. עכשיו אפשר לעצור רגע, להתרווח אחורה, להציץ בטבלה. תציצו, תעצרו את הוידאו ותציצו. בבקשה. עצרתם? הצצתם? משהו שם נראה לכם דומה באופן חשוד? מה שאנחנו רואים הוא שתכונות הקיום והעל נראות כמעט זהות, עד כדי היפוך התפקידים של A ו-B. וגם תכונת היחידות והחד-חד ערכיות נראות כמעט זהות, עד כדי אותו היפוך. כלומר, חד-חד ערכיות ועל הן לא תכונות אקראיות שבחרתי להתמקד בהן סתם, אלא משהו שקשור בקשר עמוק למהות של מה זה להיות פונקציה. בואו נראה איך זה משתלם לנו. זוכרים שפעם, לפני הרבה שנים, אני לקחתי יחס והגדרתי עבורו משהו שנקרא יחס הופכי? זה היה פשוט היחס שהתקבל מהיפוך הסדר הפנימי של כל הזוגות הסדורים של היחס המקורי. עכשיו, פונקציה היא בסך הכל יחס, אז אפשר לעשות את אותו הדבר בדיוק עבורה. לקחת אותה ולהפוך את הסדר הפנימי של הזוגות הסדורים שמגדירים אותה. בצורה הזו מקבלים מהפונקציה יחס חדש. אבל אז נשאלת השאלה, האם גם היחס הזה הוא פונקציה? בשביל זה, היחס ההפוך צריך לקיים את תכונות הקיום והיחידות. בואו נכתוב אותן גם עבורו. פשוט נסתכל על הטבלה שכבר כתבנו קודם, ונראה איך צריך לשנות דברים בעמודה של הקיום והיחידות. במקרה של קיום, עכשיו אנחנו דורשים שלכל b יהיה קיים a, כך שהזוג ba שייך ל-f במינוס 1, שזה שקול לאמירה שהזוג ab שייך ל-f. תראו מה קיבלנו. עכשיו הטענה שאומרת ש-f במינוס 1 מקיימת את תכונת הקיום היא זהה לחלוטין לטענה ש-f היא על. אנחנו כבר מבינים שזה יקרה גם עם תכונת היחידות של f במינוס 1 והחד-חד ערכיות של f, אז בואו פשוט נכתוב את זה במפורש. יחידות עבור f במינוס 1 פירושה שאם b נמצא ביחס עם הזוגות a1, a2, אז הם שווים. כלומר, זה אכן בדיוק כמו תכונת החד-חד ערכיות של f. ומכאן אפשר לנסח את המסקנה שלנו. f היא חד-חד ערכית ועל, אם ורק אם היחס ההופכי f במינוס 1 הוא פונקציה. לכן יש לנו שם נרדף לפונקציה חד-חד ערכית ועל,
פונקציה הפיכה. בפעם הבאה נבין עוד טיפה על ההתנהגות של פונקציות כאלו. להתראות בינתיים.